טובים, אנחנו נמצאים כאן במרכז המסחרי בגוש עציון, כל העם בתוכנית נוספת. התוכנית שלכם, זה המקום שלכם לבוא ממש אלינו כאן לשידור ולהשמיע את הדעות שלכם, מה שתרצו. אנחנו כאן עד השעה 4 במרכז המסחרי בגוש עציון. אתם נמצאים כאן קרוב, מוזמנים לקפוץ אלינו. ואנחנו כבר נמצאים, האורח הראשון עם טוביה. טוביה, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, שלומי טוב, מה שלומך? בסדר גמור. אתה תושב האזור פה, כן? כן, אני פה מראש צורים, לא רחוק. ראש צורים, יישוב מקסים, במקרה אני גם מכיר אותו. יישוב נהדר. ואתה ככה אמרת לי שיש כמה דברים שמציקים לך לאחרונה. אני אשמח שתשתף אותנו ואת הצופים בבית. אוקיי. אז נתחיל דבר ראשון עם הריבונות. יש לי שתי דברים שמעסיקים אותי בנושא הזה. דבר ראשון, כאילו מרגיש שזה איזשהו משהו שהוא יותר פוליטי ולא אידיאולוגי. כן. כאילו יש איזה, קרה איזה משהו פוליטי בישראל, ואחד הכלים לסדר את העניין הזה זה הסיפוח, ולא פתאום הימנים נגד, זה בעד, משהו כאילו, משהו שם לא ברור לי. אוקיי. דבר שני, לא באמת מסבירים כאילו, מה זה אומר? אני חושב שרוב האנשים... אין מספיק הסברה על הנושא בעצם. כן, מה זה אומר? למה זה טוב, למה זה לא טוב? זה שווה את הסיכון, כי בטוח שזה יגרור אחריו. כל מיני דברים. בעצם נושא הריבונות הוא משהו שהוא פה בוער על סדר היום, כן. מטבע הדברים. במיוחד פה באזור. תקן אותי אם אני טועה, שזה מרגיש כמו איזה משחק בין פוליטיקאים ואינטרסנטים, כן. אבל האזרחים באמת לא מגיעים לקצה הדברים. לא. באמת הם מבינים. משתי הצדדים. אולי ננסה, אני ואתה ככה לעזור גם לצופים. מה ידוע לך על התוכנית? על אותה תוכנית טראמפ, תוכנית המאה? איך היא אמורה להשפיע על החיים שלך? דבר שאני בטוח שהיא אמורה להשפיע על החיים שלי. וזה עוד יותר מעלה את בצורה משמעותית. וזה יותר מעלה את הבעייתיות, למה אני לא יודע על זה מספיק. והאמת שבררתי קצת וגם לא הצלחתי להבין עד הסוף מה ההשלכות של זה. אני מניח שזה יהיה יותר פשוט בירוקרטית בכל מיני דברים, שזה יהיה חלק רשמי מהמדינה ולא איזה משהו שהוא בשלטון צבאי וזה. אבל באמת עד הסוף ומה ההשלכות הביטחוניות של זה, ומה יהיה עם היישובים שהם מובלעים בתוך הדבר הזה, וכל זה לא מבין עד הסוף. אז ממה שאני לפחות יודע, כרגע יש את התוכנית של טראמפ, שהוא בעצם גיבש אותה ביחד עם ראש הממשלה. הצד הערבי לא מקבל אותה, כפי שהוא לא קיבל אף פעם תוכנית מדינית. הצד היהודי, לפחות הממשלה שלנו כרגע, נוטה לקבל אותה. ואחד מהדברים שהוא בסלע המחלוקת זה בעצם הכרה שלנו כמדינת ישראל במדינה ערבית שאמורה להיקרא פלסטין, שתקום בין הים לירדן. הדבר הזה הוא משהו שהוא מקובל עליך? מה, בסוף אם משהו יגרום לזה שיהיה פה יותר שקט ושאנשים יוכלו ללכת לביטחון ופחות דם ופחות כספי ביטחון, אז אם זה יצליח לעמוד בכל הדברים האלה, כן, אני בעד. אבל השאלה אם מדינה ערבית שממש תקום פה כמה דקות מהבית שלך, אפילו פחות מדקות, אנחנו נמצא פה ממש על הגדר. מה זה שונה ממה שיש היום? כרגע, ברגע שיש מדינה ריבונית, יהיה להם צבא, לא, יהיה להם דברים עצמאיים. אני חושב שאחד הסעיפים שם זה פירוז, אני חושב. לא. בסופו של דבר, הקמת מדינה, הקצה שלה, גם אם זה תוך 10 או 20 שנה, עתיד להיות איזושהי סכנה ביטחונית למדינת ישראל, ככה אומרים טובי המומחים הביטחוניים. וכרגע? שאלה אם אתה חושב שזה באמת משהו שיוכל לייצר שקט, יש גם כאלה שטוענים שכן. אני לא מומחה הביטחוני, אני רק אומר שאם זה יעמוד בקריטריונים של לייצר שקט, אז זה בטח, זה לא משהו שצריך לפסול אותו על הסף. אין מדינה, לא, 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 רק אנחנו פה וזה. אם זה משהו שיוביל לשקט ולרוגע בכל האזור, ובכלל בארץ, אז כן. ומה כן. עם ויתור על נחלת אבותינו? בסופו של דבר, ארץ ישראל של העם היהודי, תקן אותי אם אני טועה. שוב, ארץ ישראל של העם היהודי, וגם כי הלך הגינה בבית. ובשביל להחזיק את הגינה הזאת, תצטרך כל יום לשים שתי בנים שיסתכנו בלשמור אותה. יכול להיות קצת ותר על הגינה. למרות שזה שלך ונחלת אבותיך. זאת אומרת, אתה תיתן את הגינה לשכן בשביל שהוא לא יתנכל אליך? לא בשביל שהוא לא יתנכל, אבל אם אני אדע, אם יש מחלוקת על הגינה, והמחלוקת הזאת גובה מחירים יקרים, ואני אדע שאם בוויתור מסוים, שוב, אני אדע, לא גוש קטיף וכל מיני הימורים שלא צלחו. אם אני אדע, נניח שיש סיטואציה כזאת, אז כן, אדמה היא שווה פחות מאיתנו. אבל מה המחלוקת? הרי יש ספר תנ"ך, כתוב שם שחור על גבי לבן, יותר נכון דיו על
לכן הבאתי לך את הדוגמה של הגינה, שהיא שלך. אז אני אומר, אז אני הולך עם הדוגמה שלך. בסופו של יום, הגינה היא שלך. וזה לא שלא ברור של מי, היא שלך. היא של טוביה. חד משמעית. ואז יגיע השכן שלך, משה, ויגיד, לא נכון, אז מה אם טוביה גר כאן 4,000 שנים? אני פה 60, 70, 100 שנים. הגינה שלי. תוותר לו בשביל שכנות טובה. אני לא אוותר לו מיד, אבל אם אני אראה מצב שזה מגיע עד סכנת חיים, ומחירים שהם יקרים, אז יש פה גם עניין של להיות חכם ולא צודק. שוב, רק במקרה שאני אוכל להבטיח שבאמת אני אשיג את התוצאה הרצויה עם הדבר הזה. כנראה שעוד הרבה מים בנהר הריבונות יעברו עד אשר ואם וכאשר. אנחנו מדווחים יום יום שיש מחלוקות עדיין פוליטיות גם בתוך הפוליטיקה הישראלית סביב אותה תוכנית. טוביה, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לך. אנחנו ממש ממש שמחנו. ובאמת נאחל לימים טובים ומוצלחים לעם ישראל בארצו ובגלותו, שיצטרפו אלינו כמה שיותר מהר. תודה רבה ששוחחת איתנו. אז אנחנו כאן עדיין בגוש עציון, כל העם, התוכנית שלכם, וכבר איתנו אנחנו רוצים לצרף את האורחת הבאה, שהיא עוסקת בבני נוער, בתוך תנועת הנוער אריאל, ועכשיו היא תציג את עצמה ותספר קצת, אנחנו איתך. כן, צהריים טובים למי? צהריים טובים, קוראים לי שולמית נוימן, אני קומונרית פה בתנועת אריאל באלון שבות. יפה. ספרי לנו קצת על תנועת הנוער אריאל, אני פחות מכיר, מודה. התנועה בעצם חרתה על דגלה תורת חיים בעוז, שזה ללכת עם התורה עד הסוף בכל מה שזה משתמע, בכל הכוח שאפשר, ולא מוותרים ולא מתפשרים על שום דבר. יפה, יפה, נשמע בהחלט ערכים טובים. ואיך עוברת כרגע שגרת החיים של תנועת הנוער אריאל, סליחה? היא הייתה תקופת קורונה לא פשוטה. נכון, בתחילת התקופה לא כל כך ידענו איפה לשים את עצמנו, מה לעשות. זו תקופה כזו של בלבול ואף אחד לא באמת ידע להגיד מה יהיה. ניצלתם את הזמן גם פעילות חברתית, לעזור קצת למי שזקוק? כן, התמקדנו גם בלשמור על השגרה הסניפית, בפעולות בזום כמה שאפשר, לשים לחניכות דברים ליד הדלת, לשמח אותם. בפעילות למען עם ישראל, חברה הבית שלנו, שזה הנוער מיטת ומעלה, התגייסנו בקמפיין גיוס ליד שרה, והצלחנו לגייס ביחד מ-13 מיליון שקלים. וואו, רק תנועת הנוער אריאל? לא, ביחד עם עוד אנשים שתרמו, אבל אנחנו היינו חלק מאוד משמעותי בקמפיין 13 הזה. 13 מיליון שקלים ליד שרה. לציוד רפואי מציל חיים. ציוד רפואי מציל חיים, באמת יד שרה, אנחנו היינו במוקד שלהם, מתחילת המשבר שם בערוץ 20, באמת, מלאכים עובדים שם, מתנדבים שם בעיקר, ומצילים חיים, כל הכבוד לכם, כבר מראש אנחנו אומרים. היה אולי עוד איזושהי פעילות יותר מצומצמת ככה, בין אישית, מה שנקרא? בתקופה שלא היה אפשר להיפגש בכלל, אז המדריכות השתדלו כמה שאפשר להתקשר ובטלפון לשמור על קשר אישי עם החניכות, וברגע שאכלנו בשבועות האחרונים לחזור לפעילות, אז עשינו את זה, כמובן, תוך שמירה על ההנחיות כמה שאפשר. יש איזשהו רגע שזכור לך בתקופת הקורונה, משהו מיוחד, מרגש, מצחיק, שמח, אולי עצוב? אני יכולה להגיד לעצמי שבתור קומונרית שבאה בשנת שירות שלה לתת כמה שיותר ולהיות, ואני עושה פה, כאילו, אני נמצאת פה הרבה ותקופות ארוכות, פתאום לחזור הביתה לתקופה כל כך ארוכה בלי הסניף, שזה בעצם מה שבאתי לעשות השנה, היה מאוד קשה, וגם אני גרה בצפון, אז המרחק והגעגוע גם משפיע, אבל לדעת שזה ממשיך לפעול ולדעת שהסניף חשוב לחניכות, במיוחד בחזרה, כשסוף סוף היה אפשר לחזור ולראות כמה החניכות התגעגעו לסניף וכמה הם רצו לחזור. רק בנות בסניף. כן. אוקיי, ועל כמה אנחנו מדברים? על כמה בנות? 70 בנות מ-א' עד ת', ובחברה יבית יש לנו עוד 30. זה בעצם תיכון. כן. יהודית בית, חברה יבית, כמה? בערך 30 בנות. בערך 30 בנות. זאת אומרת, את בעצם אחראית על כ-100 בנות נוער, נכון? וסוגיות פוליטיות, ריבונות, טרור, ממשלה, זה מעסיק את הבנות? במיוחד במקום שאנחנו נמצאים, אז כן, אפשר להגיד שזה מאוד מעסיק. מה הנושא שהכי בוער בהם כרגע? יש פה הרבה דיבור על תוכנית טראמפ ועל הריבונות, כן יהיה, לא יהיה, ואפשר להגיד שאפילו מההתחלה כבר דיברנו על זה
באמת בפעולות חברה יבית, בנות העלו את הדיון, כל אחת אמרה מה דעתה, כל אחת הביאה את המידע שהיא יודעת, ובנות הצליחו לגבש עמדה, ללמוד יותר. מה הדעה הרווחת? יש משהו ברור או זה די 50-50? אני חושבת שבנות שגרות פה וחיות את המציאות היומיומית הזאת, ועוד יותר בתנועת אריאל שאנחנו אומרים תורת ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל, זה שלושה דברים שלא נפרדים. אז יש, כן, יש לנו פה אמירה ברורה של ארץ ישראל היא לגמרי שלנו והיא תמיד תהיה שלנו, ואנחנו לא נוותר עליה. אז את אומרת, אם אני מבין מדברייך, הנטייה היא להתנגד לתוכנית טראמפ. כמו שעכשיו, כן, זה לוותר על חלקים גדולים בארץ, ואנחנו לא מוכנים לזה. זאת גם עמדת הקומונרית. אפשר להגיד. אפשר להגיד, יפה מאוד. תודה רבה ששוחחת איתנו. בשמחה. הייתה בהחלט שיחה מעניינת. את עוסקת בדבר חשוב. אומרים שהעתיד נמצא בחינוך, אז אנחנו נאחל לך המון המון בהצלחה. תודה רבה. ושתזכו לעשות הרבה דברים יפים למען עם וארץ ישראל. אמן ואמן. תודה רבה ששוחחת איתנו. אז כן, אנחנו באמת שמחים לשמוע שהנוער היפה מאוד שנמצא כאן בארץ ישראל פועל ועושה ותורם 13 מיליון שקלים בתקופת הקורונה. תנועת הנוער אריאל היו שותפות לכך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחרי אנחנו נהיה כאן במרכז המסחרי בגוש עציון. כל העם משמיעים את הקול שלכם, יישארו עמנו. כל העם, גוש עציון, אנחנו כאן, ממשיכים שידור שבו אתם לב המשדר, כרגיל, אתם באים, משמיעים, כל נושא שבוער בכם, זה המקום בשבילכם, ואיתנו כבר נמצא האורח הבא, שהביא איתו עוד אורח, יחיד במינו, אם משה הצלם ככה יוכל להראות לנו אותו. אנחנו רואים צהריים טובים למי? בנייה, נעים מאוד. לבנייה ו? ג'נגו. לבנייה וג'נגו. ספר לנו עליכם ועל היחידה שאתם משתייכים אליה. אז אני מתנדב ביחידת יקל, יחידת הכלבנים לישראל. זאת יחידה אזרחית. היחידה מתמחה באיתור נעדרים ובעזרה בביטחון פה בישראל ויהודה ושומרון. אנחנו מאמנים כלבים בשביל שיתלוו לרפשצים. וכמובן לגישוש, חיפוש והצלה ודברים מהסיגורים. יפה מאוד. אז בואו באמת ספר לנו ככה במסגרת הפעילות המאוד מבורכת שלכם. היה איזשהו אירוע לאחרונה שאתה יכול לשתף אותנו, לתת לנו דוגמה איך היחידת כלבנים הזאת באה לידי ביטוי בעצם, אני מאמין, נציל החיים. כן, האמת שבעקבות הקורונה באופן די מפתיע האירועים הוכפלו. יש המון המון אירועים, המון נעדרים. דווקא בקורונה שאנשים היו ספונים בבתים, כן, שלהם, היו יותר נעדרים. כן, בהחלט. מעניין. היו הרבה נעדרים. זה ברמה של קריאות יומיות, כאילו כל יום יש טלפונים על נעדרים, וחלק מהיחידה זה גם לדעת למצוא את הקריאות הנכונות, מתי שולחים כלבים ומתי עושים כל דבר. יש אנשים עם אלצהיימר, היה לנו אירוע בחיפה, אירוע שדי מוכר, היה מוכר. אמא של צחי נוי. בדיוק. נפטרה, כמובן, זכרה לברכה. אז באמת, איך אותו אירוע עובד? עכשיו, חס ושלום, אני נהדר, אתם מגיעים לחפצים בבית, וממש כמו בסרטים, הכלב מריח ומתחיל? אז לא, בעיקרון מתחילים עם איזה תישול מסוים. אנחנו מתחילים בעצם קודם כל לברר באמת מה מי הבן אדם היה, איפה הוא היה, איפה יכול להיות שהוא היה, דברים מסוימים כדי לראות, איפה הקצה חוט, איפה הפעם האחרונה שראו אותו. לפעמים זה בבית, ולפעמים זה אומרים שראו אותו פעם האחרונה בבית, אבל אחר כך ראו אותו רק למחורת בכלל באזור אחר. אז זה הדבר הראשון שצריך לעשות לפני שבאמת מתחילים לעבוד עם הכלבים, כדי שהכלבים לא יעבדו סתם, בטח בשעות היום החמות האלה, ולהביא אותם למה שהם צריכים לעשות. אוקיי, ואז באמת איפה הכלב נכנס לעניין? אז ואיך? אז ברמה של נהדר של גישוש, אז אנחנו לוקחים חפצים כמו סדין, ציפה של קרית, דברים כאלה בשביל ריח, מקור ריח. ואנחנו משתמשים גם באפליקציה ייחודית של יקל, שבעצם איתה אנחנו יכולים לראות איזה נקודות עברנו,
והמתנדבים עברו, והם עברו עם כלב, עברו עם רכב, עברו רגלי. ובעצם בצורה הזאת אנחנו סוגרים שטחים ומחפשים תקצי חוט. יפה, יפה מאוד. יש איזשהו משהו שאתה יכול להראות לנו ככה שג'אנגו יודע לעשות, מיוחד לכלב החמוד הזה שנמצא כאן? ג'אנגו, האמת שהוא כלב יחסית מבוגר, הוא הצטרף ליחידה... בן כמה ג'אנגו? הוא 8, קרוב ל-9 כבר. מה הגיל פרישה לכלב? אין גיל פרישה, אבל בעיגרון עד שכבר הם באמת נתנו מספיק וזה. הוא הצטרף מאוד מאוחר ליחידה. כאילו בשנה האחרונה הכלב הזה הצטרף. אימנו אותו בגיל מאוחר? כן, זה משהו שלא קורה בדרך כלל, אבל היה מוכנות והיה זה, והכלב עבד כמו שצריך, אז זה משהו שהלכנו... יפה מאוד. אז אנחנו נפרדים מכם, ואנחנו רוצים להגיד לכם שכמה שפחות אירועים תצטרכו להתעסק איתם, והלוואי שגם תתעסקו בדברים חיוביים. אולי יום אחד יחידת הכלבנים הארצית תעסק בדברים טובים. אני כן אשמח להגיד שאנחנו כן מחפשים מתנדבים, אנשים שרוצים לבוא לעזור. איך אפשר, למי פונים, לנצל את הבמה? למייק מיחידת יקל. עוד פעם? מייק מיחידת יקל. מייק מיחידת יקל, יש מספר מייל, אתר. יש מספר טלפון, שאני לא זוכר על פס, סליחה. אוקיי, אבל יש איזשהו אתר עמוד בפייסבוק. אתר, כן, בפייסבוק, יחידת יקל, יחידת הכלבנים לישראל. יקל, יחידת הכלבנים לישראל, לחפש בפייסבוק כל מי שרוצה להתנדב. בכל דרך. צריך להגיע עם כלב או יש הכשרה אצלכם? יש הכשרה. יש הכשרה במקום. לדעתי זה גם איזושהי חוויה אפילו יכולה להיות למי שאוהב לעבוד עם כלבים. ודאי. ולך תדע, אולי יום אחד אני גם אבוא להתנדב. כלבים ואני זה סיפור אהבה. תודה רבה שהייתם איתנו, ג'אנגו. שיהיה לך יום טוב. תודה רבה שהייתם איתנו. אז כן, זה חשוב מאוד. באמת, בסופו של דבר, אומרים, הכלבים הם ידידו הטוב ביותר של האדם. הם בסופו של דבר גם יכולים לאתר את הנעדרים שלנו, חס ושלום. הם יכולים באמת לעזור בהצלת חיים. מי שאוהב את זה, יחידת הכלבנים בפייסבוק, תצטרפו ובאמת תיצרו שם קשר עם בחור בשם מייק. ואנחנו כבר נמצאים עם האורח הבא שלנו. צהריים טובים למי? שלומי. שלומי, טיפה קרוב את המיקרופון, ככה, כן, ממש שלומי, ככה. כן. שלום, שלומי, אתה בעל חנות כאן במרכז המסחרי, מתמחה אני, במה? אני עובד בחנות, אני שכיר, אנחנו פה, יש לנו שתי חנויות טבע. אני עובד הרבה שנים בצומת, בגוש. אני משומע שאנשים אולי משוחחים איתך על העניין של סיפוח, שטחים, בעלויות קרקע. כן. יש גם מונחים טיפה יותר ציונים, נקרא להם, כמו ריבונות ונחלת אבותינו, אבל כן. נחלת אבותינו. אני צופה מהצד שעובד כאן כבר כמה שנים, ממש ממש לא מתעניין בנושא הזה. במה אתה כן מתעניין? בכדורגל? לא, אני... במוזיקה? הבמה שלך? אז זהו, כאחד שחי פה את הנושא שיותר של עבודה, אז אני פוגש המון אנשים, ואני רואה אנשים שהם למעשה לא יודעים שהם מוטרדים מזה, שיש פה בעיה נורא נורא קשה של תעסוקה. בעיה תעסוקה? תעסוקה בייחוד לצעירים. אין פה תעסוקה למעשה, יש ממש... עכשיו, אני לא מדבר על תקופה הזאת, שממילא כבר המדינה נמצאת באיזשהו... עכשיו, באמת, אתה מנהל פה את החנות, שאתה מחפש עובדים. אתה מרגיש... אני לא מחפש. אתה לא מחפש, אתה אומר... אני לא מחפש, אני כל הזמן צריך... אבל יש ביקוש, באים אליך חבר'ה צעירים ומבקשים עבודה? המון, המון, המון. הביקוש יותר גם לעבודה מאורגנת, מסודרת, למשהו שיהיה להם איזשהו כתובת... אופק תעסוקתי. בדיוק. להתפתח פה באזור החשוב הזה שחשוב ליישב אותו, ואין להם, הם צריכים לעבור למקומות אחרים, לערים גדולות ומרכזיות יותר. חשבתם לעשות עם זה משהו? אתם התושבים? להקים איזשהו קול זעקה? קול זעקה לא, אבל כן, אני מאוד מאוד חושב... לעשות בתחום הזה, כשאני אסיים את ה... כשאני אגיע לאיזושהי תחנה שאני אוכל, אני מאוד מאוד מקווה לעשות בעניין הזה, דווקא באזור הזה. יש פה בעיה של תעסוקה גם בגוש, גם ביישובים חרדים סמוכים, שזה כמו ביתר עילית, שזה יישוב ענק קרוב לכאן. נכון. ואני לא חושב שוב, האנשים מאוד עסוקים בפוליטיקה של... פוליטיקה, בשטחים, והנושא נושאים הזה... נושאים מדיניים פחות בנושאים חברתיים-כלכליים. הנושא הזה הוא וקום שאנחנו מקווים, אני מקווה, שאולי יום אחד באמת אני אוכל לתת לזה איזשהו מענה. יש לך אולי איזשהו פתרון שאפשר ככה לנצל את קולו של העם
לאנשים ששומעים אותנו בבית, אולי מקבלים החלטות? אין איזה פתרון קסם, אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופת משבר מאוד קשה, גם כלל ארצית. ובדרך כלל תקופת משבר מולידה אחרי זה פתרונות, לאחר מכן. זה האנרציה של ההיסטוריה, ככה זה עובד. יש באמת עסקים שמעידים שהם ניצלו את התקופה הזאת בכדי להתייעל. שהם גילו שהם יכולים להשתפר ולהניב רווחים בצורה מושכלת יותר. כן. אתה בתקופת הקורונה, איך עבר עליך? אנחנו עבדנו כאן כעסק חיוני, היו לנו תעודות של עובדים חיוניים. עבדנו מאוד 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 קשה מבחינת ההתנהלות מול האוכלוסייה, אנשים לחוצים, הבעלים לחוצים, הפקחים מסתובבים, כולם היו, אבל מבחינה זאת בסדר, אני כבר לא ילד, מבחינה זאת היה בסדר. אתה לא ילד. לא ילד. זה מפתיע מאוד. אז אתה בעצם מתעסק במוצרים מהטבע, נכון? אם כי אנחנו... למה דווקא בחרת בתחום הזה, אפשר שם? אני עובד בתחום הקמעונאות, לצורך העניין כרגע, אז אני קצת במוצרי טבע. אבל, זאת אומרת, אני עובד בתחום של מוצרי טבע, אבל אני, בכללי, אני כבר הרבה שנים בתחום של קמעונאות. כך אותי שימתי בחנות זאת, בנעליים, מוצרי טבע, מוצרי חשמל. אתה אוהב את הדינמיקה עם אנשים. קמעונאות, כן. יפה. מה אתה מאחל באמת לעם ישראל בתקופה הקרובה והמורכבת? מה אני אחל לעם ישראל? מי אני שאני אחל? איש מחייר, איש חיובי. באופן עקרוני, אני חושב שזו תקופה של פירוד. גם בגלל פירוד לבבות, גם בגלל המשבר הכלכלי, גם בגלל המשבר החברתי. אפשר לאחד, לעשות איחוד לבבות. זה טיפול שורש, זה דבר שייקח זמן, ולכן צריך לזה איחולים וברכות, מכיוון שאין לזה, אני חושב, כרגע פתרון נראה על פניו, לא ברמה הנהגתית, לא ברמה פוליטית, לא ארצית ולא גם מקומית אפילו. כלומר, יש איזשהו משבר הנגתי. בעזרת השם, עושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ונאמר אמן. ונאמר אמן. כן. תודה רבה לך, תודה, שמחנו כן, מאוד תודה. לשוחח איתך. אז כן, באמת, גם בעיות תעסוקה זה משהו שבאמת צריך לדבר עליו ולתת עליו את הדעת. דווקא כאן, באזורים שחשוב ליישב אותם, גם בארץ ישראל שלנו השלמה, יש בעיות תעסוקה, בסופו דבר, גם ביישובים חרדים יש בעיות תעסוקה שצריך להציף את זה. אם הנושא הזה גם מעניין אתכם, אתם יותר מוזמנים לבוא, להצטרף ולדבר איתנו היום, או ביום אחר, בכל העם. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות נוספת קצרצרה, ואנחנו נשוב ונהיה איתכם כאן, במרכז המסחרי, בגוש עציון. יישארו עמנו. כל העם, חזרתם אלינו כאן במרכז המסחרי בגוש עציון. אנחנו ממשיכים ברצף השיחות איתכם, עם העם, וכבר איתנו נמצא בחור צעיר וחייכן, צהריים טובים ל... צור. צור, מה שלומך? ברוך השם. כל בסדר? וואלה, אתה נראה השם. מרוגש, מה עבר עליך לאחרונה? לא משהו מיוחד, וואלה, שמיניסטים, קצת בגרויות, מתכונות. זהו. לפני צבא? לפני ישיבה. לפני ישיבה, ואחר כך שירות צבאי עומד בקצה? שירות צבאי, הסדר או רגיל, תלוי מה יוביל לעתיד. מה מעניין אותך לעשות בשירות? האמת שקרבי. ולזרום עם זה, אולי לצאת לקצונה בעזרת השם, תלוי מה יזרום, יותר לחזור לישיבה, ללמוד תורה או... אז לפני שאתה תגיד על מה מעניין אותך לדבר, אני, יש מה שמעניין אותי לדבר איתך. אני... נחשפתי לנתונים בעת האחרונה שאומרים שהדור הצעיר, הדור שלך לפני גיוס, נמצאים באיזשהו שפל מבחינת מוטיבציה להתגייס לשירות קרבי. אתה מרגיש את זה בשיח בין החברים? וואלה, אצלנו הרבה לא מרגישים את זה ביישוב שלנו. מה יישוב? אפרת, פה ממש באפרט. קרוב. יש הרבה יענות ללכת להתגייס. אבל כן, שהיה לנו סמינריון כזה, קוראים לו סמינריון גשר עם חילונים, אז כן הרגשנו את זה יותר, שיותר חבר'ה רוצים להתחיל את החיים, פחות מעוניינים לעשות את השירות הצבאי, במיוחד לא קרבי, אם כבר ללכת... זה כואב לך לשמוע דבר כזה? זה כואב, זה כואב מאוד, כי... מאיפה זה מגיע לדעתך? וואלה, לא יודע, אני באמת לא מצליח לחשוב על זה, מאיפה זה מגיע, כי זה נראה לי מאוד אנוכי לעשות דבר כזה. אחרי שמגינים עליך פה, גם אם אתה נמצא בתל אביב, עדיין מגינים עליך כל הזמן, ואני לא יודע, שבק, ענרף, כל הזמן עוזרים לנו. ולבוא ולהגיד אני לא מתגייס, או אם אני מתגייס אני עושה משהו שהוא פחות משמעותי, אז זה קצת מבאס, כאילו לשמוע דבר כזה, שלא רוצים לתרום ולתת יד. כמובן גם מהצד השני, כן? גם החרדים. אותו דבר, שהם מדברים על זה שהם לא רוצים להתגייס.
זה גם מאוד פוגע, שוואלה, כל אחד פה נותן את היד שלו. ואתם... מה החלום שלך לעשות בשירות הצבאי? זה שהוא חלום, העיקר לתרום למדינה. אתה אומר, העיקר התרומה. כן. זה מה שחשוב, מרגש. דרך כלל זה באמת מרגש אותי לשמוע. וחוץ מזה, יש איזשהו משהו שמעניין אותך להתעסק בו ככה בעתיד? מה החלום שלך כשתהיה גדול, שאלת השאלות? וואלה, לא יודע, אבל אולי קפלנות. אולי מה? נדלן. נדלן? כן. יפה, יפה. עסק מצליח בישראל. אתה הולך להיות איש עסקים, אנחנו כבר רואים ככה עליך. ככה לסיום, יש לך אולי משהו להגיד על התוכנית ריבונות שאמורה להתרחש כאן כבר בזמן הקרוב? מאוד מאוד שנוי במחלוקת. לא יודע, צדדים מפה ופה, אני לא באמת יודע מה לחשוב. אתה עדיין לא גיבש את העמדה? לא, לא כל כך. ואם בסופו של דבר ראש הממשלה שלנו יכריז על כך שהוא מכיר במדינה ערבית בין הים לירדן, זה משהו מקובל עליך? זה כואב, זה... לא ארצה לשמוע דבר כזה, כי ככה לוותר על המדינה, במיוחד על יישובים פה קרובים דרומה מהצומת, שהולכים להיכנס לאיזשהו מובלעת כזאת. זה כואב לשמוע דבר כזה. סיכוי מאוד גדול שיש מצב שיפנו אותם כי הם נמצאים במקום מאוד מסוכן, קצת מזכיר את גוש קטיף, אז זה כואב. יפה. אז אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה. בבקשה. בהצלחה, גם בלימודים בישיבה וגם אחר כך בהמשך לכם. בעזרת השם, בשירות הצבאי, בהגנת העם והארץ. יישר כוח. תודה רבה. כן ירבו בני נוער כמותך במדינת ישראל, אמן ואמן. תודה רבה. אז בהחלט אנחנו שמחים גם לשמוע באמת את הדברים החיוביים האלה. אנחנו ננצל את הבמה ואנחנו נגיד שהרבה פעמים לצערנו יש איזושהי תחושה שאומרים הדור היום והדור של פעם. הדור של היום הוא דור מצוין שמתגייסים ותורמים ועושים הרבה מאוד פעילות חברתית. פשוט צריך להגיע לסיפורים האלה וזאת באמת הבמה. אנחנו עכשיו רוצים לעבור לקטע מוקדם יותר שאנחנו צילמנו ממש כאן במרכז המסחרי. בואו נצפה בדברים. תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן במרכז המסחרי בגוש עציון, ואיתנו עכשיו נמצאת האורחת הבאה, ניטרה. צהריים טובים, מה שלומך? שלום, בסדר גמור. אז על מה אנחנו מדברים איתך? אני רציתי לדבר על הדבר של דוקטור זלנקו, שהוא רופא אמריקאי, שהוא המציא פרוטוקול נגד קורונה, ו... הוא טוען שהוא המציא תרופה לקורונה. לא, זה הוא לא, הוא המציא פרוטוקול, לא את התרופה, זה תרופה שכבר משתמשים 65 שנה. למלאריה. והזינק, אוקיי? זאת אומרת, רק אני אסביר, הצופים שלנו בעצם נותנים את זה כטיפול, אבל זה עדיין לא תרופה שמחלימה מחיידק הקורונה. נכון, זה כאילו טמיפלו. אם אתה חולה עם הפלו, ואם אתה לוקח את זה בזמן, אתה יכול לעבור את הווירוס ולהיות בריא, אוקיי? ולא צריך את הוונטילטורים, לא צריך להיכנס לבית חולים, לא צריך לעשות בידוד. היה, וגם זה טוב לאנשים ל-high-risk. וזה הוא, הדוקטור הזה, דוקטור זלנקו, הוא חבדניק, הוא עבד בניו יורק, בקבוצה של בקומיוניטי בסאטמר. ואם אתה עוקב על החדשות, רוב היהודים בניו יורק הם היו חולים מאוד מקוביד, והפנסיינטים היו שלו היו יותר נפטרים בארצות הברית יהודים, כן. מאשר פה אצלנו, נכון, בארץ ישראל. אז אצלו לא היה, אין ולא היה. אז הוא דיבר עם מייר ג'וליאני, שעבר בניו יורק. רודי ג'וליאני, שהיה ראש עיר, כן. וברגע שהשמאל הליברלי באמריקה שמעו, כן, ששמעו על זה, הם אמרו, זה תרופה מסוכן. אז קודם כל, זה לא נכון, זה 65 שנה, שאין שום דבר, זה אבל השאלה אם יש הוכחה שזה באמת יש יעיל. יש הוכחה, וגם okay. עשיתי מחקרים בעצמי. התרופה? אני לא. אני התחלתי לשאול חברים שהם רופאים בחוץ לארץ, בדרום אפריקה, בארצות הברית, שכן נותנים... בדקת בעצם אנשים שאתה מכירה. שכן נותנים
פציינטים שלהם, והם אומרים שאין להם COVID. ויש המון מחקרים ועכשיו הם אומרים, אי אפשר להשתמש בגלל צריך לעשות clinical trial. אז למה את חושבת שבעצם בולמים את הטיפול שאותו רב יהודי חבדניק מציע? בגלל זה עניין של כסף. בגלל אנטישמיות? לא, זה עניין של כסף. כסף מוחלט. בגלל מי שממציא... זה כל התרופה כאן בארץ אני שילמתי 77 שקל ואי אפשר להשיג את זה כאן. את משתמשת בה? לא, זה רק אם אני, בוא נגיד, אני עוברת אצל מישהו ואני מרגישה שיש לי תסמינים של קורונה, אני אלך לרופא וזה כמו לפלו. הרופא לא בודק אותי, הוא יודע את הסימנים והוא אומר, הנה תיקח את הטמי פלו בגלל שרואים שיש לך כל התסמונת, וגם אפילו אם אין לי זה לא עושה שום נזק. אבל מה הם עשו פאניקה שהתרופה הזה זה רע. אז באמת מאוד מעניין מה זאת אומרת לגבי אותה תרופה, ואני רוצה לשאול אותך, אנחנו עכשיו נמצאים במין סיטואציה שיש אנשים שאומרים אנחנו עדיין ממשיכים את הגל הראשון של הקורונה בישראל, יש כאלה שאומרים שאנחנו כבר בגל שני, ויש כאלה שאומרים, אין דבר כזה קורונה, זה כמו שפעת, תמשיכו בחיים כרגיל. מה העמדה שלך? זה בדיוק זה, זה כמו שפעת, ועוד יותר, אם לוקחים את הפרוטוקול הזה ועושים את זה נכון ולא מחכים, זה כל המחקרים שהם אומרים שזה לא עובד, הם השתמשו בזמן יותר מדי מאוחר. אז את אומרת בעצם, חברים, אין מה לחשוש, יש מספיק תרופות, אפשר לחזור לשגרה. לא רק זה, טבע עצמה... תרם 6 מיליון כדורים האלו לארצות הברית. כן. אוקיי, טבע תרם, אבל מצד שני, בארצות הברית סופרים יום-יום אלפי הרוגים. זה לא, קודם כל, זה לא, אין, זה לא אלפי הרוגים, הם אומרים שזה COVID, וגם הם אומרים שזה, וזה כמו הפלו, וגם אפילו את הפלו, אם היו סופרים את זה, היו אומרים, כל יום, אבל לא עושים את זה, זה כמו כל יום יש הרוגים בכביש. כן. אנחנו אומרים את זה כל יום. כן, אבל ארצות הברית כבר סופרת מעל 100,000 הרוגים. אז מה, זה מעט. זה מעט? כן, זה אם אתה לוקח את הרשיו בין האנשים וזה, זה מעט. אז הכל איך להשתמש ואיך להפחיד אנשים. וזה כל... אני רק רוצה להזכיר ולהגיד שהתמותה הכללית בארצות הברית בשנה עומדת על 200 וקצת אלף אנשים. השנה אנחנו נמצאים בחודש יוני ורק מנגיף הקורונה מתו למעלה מ-100,000, אז כנראה שיש משהו בנגיף הזה שהוא קטלני בסופו של יום. לא נכון. זה לפחות מה שהמומחים אומרים. אז יש לי אח, יש לי אח שהחברה שלה היא אחות בניו יורק, באפיסנטר של כל הדברים האלו. הם מרביבים אנשים עם COVID בלי COVID. הם רושמים שיש לו COVID שאין לו. הם עושים כל מיני דברים שהמספרים מגיעים. למה זה במקומות שרק שהדמוקרטס בניו יורק, בקליפורניה, למה זה הכי גבוה? את בעצם טוענת שיש איזה שהם גורמים פוליטיים שיש להם אינטרס. בהחלט, בהחלט. אוקיי, בסדר גמור. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה, תודה. ונהננו לשמוע ממך. נקווה. וסליחה על העברית הגרוע שלי. הכל בסדר, נקווה שכל החולים, בין עם קורונה ובין עם לב, נכון, נכון, שיהיה כיף חיים. בריאות. החיים קצרים. וצריך לענות בכל רגע, ואסור לשבת בתוך בית ולפחד. זה לא יהודי. אבל צריך להישמר גם על הבריאות וגם על הנפש. תודה רבה ששוחחת איתנו, נהננו מאוד. ואנחנו כבר רוצים להכניס כאן את האורח הבא שלנו, שגם נמצא איתנו כאן. ובאמת נייחל לבריאות איתנה ולרפואה שלמה. שתהיה איתנו, ועכשיו אנחנו אומרים, צהריים טובים למי? ליהודה. יהודה, שלום, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. אנחנו תפס אותך כאן באמצע הקניות, עדיין העגלה כאן בצד, אנחנו מקווים שהמוצרים לא יתקלקלו חלילה. על מה אנחנו משוחחים איתך היום? על מחירי התחבורה הציבורית פה. מחירי התחבורה הציבורית באזור יהודה ושומרון? באזור הזה, של גוש עציון. של גוש עציון, ספציפית. מה, בוא תספר לנו, מה המצוקה? לפני הקורונה, במשך הרבה זמן תושבים פה נאבקו, שיהיה פה אפשרות לשלם גם ברב-קו, כי עד עכשיו היה אפשר לשלם רק במזומן. כשהשר סמוטריץ' היה שר התחבורה. היה שר התחבורה, והוא עזר שיהיה פה רב-קו, המחירים דרך הרב-קו היו כפולים. כל משלם 6.5. כשסמוטריץ' היה שר התחבורה? כן. הכפילו את המחירים? לא, הביאו את הרב-קו, אבל אמרו,
אני חושב שאין סבסוד או משהו, לא זוכר למה הייתה הסיבה, אבל אמרו שהתשלום על הרב-קו הוא כפול. בתקופתו דווקא, שהוא היה שר תחבורה, כן. זה מעניין. הוא דווקא עשה הרבה מאוד, הוא דווקא עשה הרבה מאוד כדי... אבל דווקא בתקופתו זה, אבל... אתה בעצם אומר שהייתה עליית מחירים. כן, אבל זה לא, אני לא יודע אם זה בכלל קשור אליו, כי בסופו של דבר... אוקיי, אבל הוא היה שר התחבורה. וכיום, עכשיו מירי רגב נכנסה... עכשיו, מאז שהתחילה הקורונה אי אפשר לשלם יותר במזומן. אז במקום לשלם 6.5 שקל, למשל, לנסיעה לירושלים, אנחנו משלמים 13 דרך הרב-קו. וזה מאוד מקשה על התושבים, גם כי אי אפשר להטעין אצל הנהג, גם כי אי אפשר לשלם במזומן, אי אפשר לקנות רב-קו. והרבה צעירים, ילדים בעיקר, שעולים על האוטובוס. אני רק רוצה לדייק את הדברים שלך, יהודה. אתה בעצם טוען שמאז פרוץ נגיף הקורונה, תושבים בגוש עציון משלמים פי שניים על נסיעה. אין החזר, אין שום זיכוי, פיצוי, פתרון. כל שאני יודע לא. תשמע, זה משהו שצריך לבדוק אותו. אנחנו בהחלט נבדוק אותו. אבל תודה רבה שאתה מציף את הנושא. אנחנו נבדוק את זה בטח עם השרה רגב. אני חושב שהשרה גבי באמת רק עכשיו נכנסה לתפקיד ואני מספק אם היא מודעת לכך, אבל אני חושב שהיא באמת אדם שיכול לעזור בנושא. נכון, אם יציף אולי את זה. אז חוץ מזה, איך עכשיו שגרת החיים כאן בגוש עציון? רגוע, לא מבלים יותר מדי, אבל גם לא סגורים יותר מדי. כמה זמן אתה גר בגוש עציון? אני שנתיים. שנתיים. אתה נתקלת במה שנקרא טרור האבנים, התבערה? לא. עדיין לא. עדיין לא. שמעתי הרבה אז באזור, אבל... אנחנו לא כולם שומעים לצערנו, אבל יש פה הרבה אירועים, ודווקא אתכם את התושבים אני רוצה לשאול. מפריע לכם שהנושא הזה פשוט לא מטופל? כן, מפריע לנו. אני בתור לוחם, אני זוכר כמה קשה היה לקפוץ לכל אירוע ולהגיב נקודתית לכל דבר, אבל אני יודע שעושים פה את המאמצים, אני עובד בהבטחה פה ועובד הרבה עם הגדוד שנמצא כאן ורואה כמה הוא עובד, אבל מרגיש שאפשר לעשות יותר. מרגיש שאפשר לעשות יותר. שלא מספיק. לא מספיק, אתם מרגישים פה מוגנים, בטוחים. דווקא פה יש הרבה יותר תחושה של מוגנות, אבל כשזה מגיע יותר לקצוות של גוש עציון, שהם יותר מוקפים ביישובים פלסטינאים, אז כן מרגישים יותר את הזריקות אבנים על האוטובוסים, על המכוניות, על אנשים. אז אפרופו יישובים ערבים ויישובים יהודים, יש דיבור שאולי סוף סוף אנחנו נחיל ריבונות פה על אדמות אבותינו. מה עמדתך בעניין? אתה בעד התוכנית, נגד התוכנית? אני נגד התוכנית, היא נראית לי מאוד לא ברורה ומאוד לא מסודרת, וזה לא נראה כמו משהו שהולך להצליח בסופו של דבר. מה הבעיה אבל ספציפית עם התוכנית? אנשים שטוענים שזאת התוכנית הכי טובה שקיבלנו אי פעם מהממשל האמריקאי ומי... אני לא חושב שהוא מסדר פה משהו. אני חושב שפה המצב פשוט מבולגן כל כך, שהתוכנית הזאת היא פשוט בעצם להגיד, לא משנה מה היה ומה יש וכמה מסובך פה, זה מה שיעזור. הבנתי. ומה בנוגע לכך שאולי ראש הממשלה שוב פעם יכיר בהקמת מדינה ערבית בנעם לירדן? זה משהו שהוא מפריע לך ספציפית? לי ספציפית, לא ממש. אתה בעד שתקום מדינה כזאת? לא, אבל... יש רשות, יש את הרשות הפלסטינית. לא רואה את השינוי שזה באמת יעשה. אתה חושש אולי שמא נחיל ריבונות, יתגברו הפיגועים? זה משהו שהוא נמצא בשיח ביניכם פה? כן, אני חושב שכן, יכול להיות. יכול להיות דבר כזה? כן. איך צריך להגיב? אם אכן תתגברו, נגיד אתמול ירו רקטה מעזה, שוב פעם כי פשוט בא להם. מה המדיניות הייתה של יהודה, אם הוא היה קובע אותה? אני חושב שהיה צריך להגיב. נאגיב, אני מניח שגנץ יודע יותר טוב ממני מה לעשות, כי הוא היה רמטכ"ל. הוא הגיב. היה איזשהו ירי נקודתי לכמה עמדות. כן. זאת תגובה בעיניך. כן. יפה. אבל גם לא להקל ישר, ולא ברגע שמפריחים בלונים להזרים כסף קטרי, ולהקל שם על כולם רק כי רוצים לעשות טוב. אתה אומר, הכסף הקטרי זה היה נקודה שפחות התחברת אליה, אז רמת כספים. חשוב גם לציין שתשעה שרי ביטחון ב-20 שנה האחרונות מעבירים את אותו כסף קטרי, כן. אותו סיוע, כשיורים וכשלא יורים. אז את זה חשוב לציין. התחלפו מאהוד ברק, דרך שאול מופז, כן. ובנימין נתניהו, ובני גנץ, וכולם עם אותה מדיניות. אני מקווה שהיא תשתנה. אתה מצטרף לתקוות שלי? אני גם. תודה רבה, יהודה, ששוחחת איתנו.
שיהיה לך המשך יום נעים. גם לך. תודה רבה. וכבר איתנו כאן נמצא האורח הבא, עושה רושם של אדם מעניין מאוד. אנחנו אומרים צהריים טובים למי? יונתן סגל. יונתן סגל. אמת. אני רוצה לשאול אותך. כן, בבקשה. יונתן, כשאתה נולדת לפני 10, 73. קצת יותר כנראה. זה היה שם טריוויאלי, יונתן? יונתן? בתור אחד שכשקראו לו, אני אלל, אגב, נעים מאוד. עד היום אנשים קצת מרימים גבה על השם. עכשיו אנקדוטה מעניינת, שהייתי ילד, ילדים כל כך לא היה, קראו לי יוחנן. כי לא היה... לא ידעו. לא היה נפוץ, אבל... אפילו שזה שם תנכי. זה הפך לשם מאוד פופולרי בהמשך. יפה, יפה. אז היית צריך לתקן הרבה את השם שלך בילדות. אני עד היום מתקן, קוראים לי הלל, הלל. אז אנחנו סוג של שותפי גורל, לפחות בשם. אז על מה אנחנו מדברים היום, יונתן? אגב, זה יונתן עם היי או בלי? זה, האמת, זה בלי היי, יונתן. יונתן. כן. תראה, אני חושב שאחד הדברים באמת שעלו ומדהימים אותי, החוסר התגובה הרצויה, זה באמת מה שהוזכר כאן, הסכם התוכנית של טראמפ. תוכנית המאה. אבל בקיצור, זה הסכמה וגושפנקה, אם לא בינלאומית, לפחות של ארצות הברית, לסיפוח חלק גדול של יהודה ושומרון. אתה בעד התוכנית? אני בעד התוכנית. אתה בעד התוכנית, אוקיי, אז בסדר. אתה איש ימין? כן. אתה קורא לעצמך איש ימין. כן. הרבה מאוד מאנשי ימין אומרים, איך אנחנו מבטרים על אדמות אבותינו, בעצם מסכימים שתקום כאן מדינה ערבית בין הים לירדן, בעצם אנחנו מבטרים על אותם שטחים ששבנו לאדמתנו אחרי 2000 שנות גלות. כן. על מה ולמה? אוקיי, אז... מה זה יפתור? כן, אז קודם כל בגדול, מעולם עוד לא נעשה שום מקום בהיסטוריה או בשום מקום בעולם איזשהו הסכם בלי שהיה איזשהו צד של ויתור ופשרה. זה ממש פשוט, הציטוט שלך נשמע כל כך בנאלי וכל כך תמים. איך אפשר? איך אפשר? היו לא תהיה. אז ודאי שבכל דבר יש צריך להיות, זה קודם כל. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו יותר קצת לקראת יותר פרקטי, רואים בהיסטוריה שאנחנו הסכמנו להמון דברים, הדוגמה הכי טובה זו תוכנית החלוקה, וכי לא הייתה ברירה, היינו צריכים פה מדינה, אבל בסופו של דבר התגלגלו הדברים איך שהתגלגלו, כך שגם להסכים לפשרה זה לא רע. אני רוצה רגע מעט להקשות עליך בכוונה. בבקשה. אדוני, מלבד איש ימין, יונתן, אתה גם... חבדניק, חבדניק, זכות גדולה. אתה גם מאמין בתורת אבותינו, בתנ"ך. אמת. נכון. על פי התנ"ך, שהוא בעיניי מלבד ספר הספרים, הוא גם החוזה העתיק ביותר בעולם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. יפה. ובינינו לבין ארץ ישראל. אתה מסכים איתי? כן. הארץ שלנו? אמת. אוקיי, יש לך שכן? יש לנו הרבה שכנים. יש לך הרבה שכנים. אם אותו שכן היה אומר לך, יונתן, הסלון שלך שלי. יפה. ואם אתה לא נותן לי אותו, כל יום אני אזרוק לך עגבניות לחצר. אוקיי. תיתן לו? אני אענה לך, אני אענה לך. התשובה ברורה. תראה, זה שני רבדים שונים, או שני מישורים שונים של בעיה ותשובה. אתה שואל במתחת האמת, מבחינת האמונה, מבחינה קוסמית, האם כל ארץ ישראל שלנו, הכל עד שעל אדמה, אז אני אגיד לך שזה נכון, ויש כאלה שיגידו לך שזה גם על הפרט והכי דקל, שזה חלק מתוכנית. וזה הכל נכון, אי אפשר לסתור דברים כאלה. אבל כשראש הממשלה או ממשלת ישראל צריכה לקבל פה הסכמה, הם גם יכולים להגיד אותו דבר. זה כל ישראל שלנו, אבל כרגע מונחת פה הצעה שצריך להתקדם איתה, כך שזה לא, שני הדברים האלה הם לא סותרים בכלל. ואני אגיד לך, למה נאמר שאני חבדניק? משום שהרבי, הוא אמנם לא נמצא, הוא לא חי היום, אבל ידוע, הדעה שלו היא כל כך נחרצת. מה? שאין להתיר, ואין להסכים, ואין לדבר על ויתורים על ארץ ישראל. זה היה המוטו שלו. אז אתה בעצם נוגד את עמדת הרב? אוקיי, אז עכשיו נגיד לך מה אני חושב לגבי זה. אז קודם כל, שגם פה יש שני צדדים. קודם כל, גם שם הרבי מביא באמת את דבר התורה. כמו שישעיהו הנביא היה אומר משהו, בדומה לכך הרבי הוא צריך להגיד את דבר האמת הנחרצת. זה לא אומר שממשלת ישראל צריכה... נתניהו לא הרבי. יש לו תפקיד אחר, לא אומר תפקיד של רבי. אז הוא יגיד מה שהוא אומר, וגדולי ישראל יגידו, והאמת היא אמת, ויחד עם זה,
בוודאי, לא רק שנתניהו והממשלה. כמה שנים אתה גר בגוש עציון? עוד דבר אחד אחרון, עוד דבר אחד אחרון, שבכל עניינים של פוליטיקה, כולל דוד המלך, וכולל דוד ישראל, היו גם פרקטים. ואנחנו יודעים היום שהערבים ודאי שלא יקבלו את התוכנית, והעניין ההצהרתי הזה, שאנחנו מקבלים את התוכנית, שבה יש דברים שאנחנו לא מסכימים, זה לא צריך לעצור אותנו בכלל. אוקיי, אנחנו שנייה נעדן את המילה. הייתה מלחמה ב-48 שסבי עליו השלום נלחם בה. באותה מלחמה חמש צבאות ערב קמו עלינו לחלוטנו לסיים את עבודתו של הצורר הנאצי. במלחמה יש צד בדרך כלל שמנצח, שני הצדים מפסידים, אבל יש בדרך כלל צד אחד שמנצח ומכריע. אנחנו לא הכרענו, אם היינו מכריעים לא היו היום ערבים בארץ ישראל. אז אני חושב שנהפוך אותם ערבים שנשארו כאן, מיליונים, הם ערבים שחיים הכי טוב במזרח התיכון. כל מילה אני מסכים. גם אלה עם עתודת זהות הכחולה. אני מסכים כל דבר. גם אלה עם לאו. בוודאי. צריכים לברך יום יום. בוודאי. בחמש תפילות שלהם. שהם חיים באדמת ארץ ישראל. אני חותם על כל מילה. ובכל לא שמעת מה שאמרתי. אמרתי שהערבים שהיו פה ב-48 נדפקו. פירוש הדבר, דפקו אותם. השליטים שלהם, מדינות ערב, רובם פלחים פשוטים שהיו צריכים לקחת מטלטלים ולעוף מכאן. אני מדבר על ברמה האישית, שרוב האנשים בארץ ישראל יודעים את זה. וליבנו ליבנו עליהם. זה לא אומר שאנחנו חושבים שהם צריכים לחזור. וזה לא חושב שמשהו מאיתנו לא היה בסדר. אני חושב שכל אחד מאיתנו, מצד אחד שאנחנו ימניים ורוצים את ישראל, מצד שני מבינים שגם היה מחיר והערבים פה, וצריך איכשהו להבין אותם. זה הכל בשלב זה. ודבר שלישי, היהודי השלישי, זה אותו זה שאנחנו באמת בספק. מעטים מאיתנו נחרצים, יש לנו דרך אחת, ואלה לגבי, בדרך כלל, האנשים הלא הכי עמוקים. אנחנו פשוט נאלצים לסיים. Okay. אני רק אגיד שאני בסופו של דבר חושב שהפתרון הוא נמצא בתוך עם ישראל, ברגע שיש שלום, אמת, בתוך עם ישראל, בתוך המחלוקות, בתוך הכיתוב הגדול שיש בין חילונים לדתיים, מזרחים ואשכנזים, שלצערי זה עדיין קיים, והרבה פערי תרבות שיש כאן, אז באמת גם יגיע הפתרון עם השכנים שלנו, ואני פחות מסכים איתך שאני חושב שליבנו איתם, ליבנו קודם כל... אתה ליבך לא עם ערבי פלח מסכן שלו שום עניין עם פוליטיקה, וחטף אולי ב-48, והיה צריך לדעות, ליבך לא איתו? אישית, עמד בלבל האישי. כן, אני אגיד, בלבל האישי, אני אגיד שבסופו של דבר, אנחנו כיהודים רחמנים לרוב, כמובן שאנחנו נחמול על בן אדם במצוקה באשר הוא, וחלק גם מהיופי שלנו שארגוני ההצלה והחסד מסייעים פה לערבים, גם ביהודה ושומרון, 24/7, 365 ימים בשנה. אתה פה פרופגנדה, אתה פתאום מסביר לי, אני לא כתב חוץ. חלילה, רק מבאר, יש גם צופים שצופים בנו, שגם מסוריה וגם מעזה וגם מאיראן אנחנו מכניסים ומטפלים. זאת המדיניות שלנו, וכמובן אדם נברא בצלם אלוקים, אבל אם הם מתייחסים אלינו כישות מדינית, לאומית, עם ישראל, ואנחנו רואים בהם איזושהי ישות מדינית, יש להם אחריות כוללת. ודאי. בהם כקבוצה, קבוצת אוכלוסייה שחיה פה בארץ ישראל, ופוגעת ורוצחת יהודים. פחות לבי איתה. אבסולוטי. רק למיקרופון בבקשה, זה... משפט כן. לסיום. למשפט לסיום, אם אנחנו, כל אחד מאיתנו, לא יתפוס את הפינה, את השפיץ הזה, וימשיך לדבר כל הזמן, אלא יפתח את הראש על האמת שזועקת ממנו, אנחנו כולנו נהיה הרבה יותר מאוחדים. תודה רבה ששוחחת איתנו, יונתן. כל טוב. אני שמחתי מאוד, באמת הייתה שיחה מאוד מאוד מעניינת, רפואה שלמה, והמשך יום נעים על כך ששוחחת איתנו. אז כן, לפעמים אנחנו גם גולשים לשיחות מעט יותר ארוכות, וכמו ששמעתם, לפעמים גם אפשר שלא להסכים, אז זה בהחלט היה משהו מיוחד כאן לשוחח איתו. אז אנחנו אומרים לכם תודה רבה שצפיתם בנו. כל העם כאן מהמרכז המסחרי בגוש עציון, אנחנו נהיה גם מחר ב3:00 במיקום חדש ומפתיע. אנחנו משתדלים ככה להתקן אתכם לפני ברשתות החברתיות, שמי שרוצה להגיע ממש יוכל לעשות את זה. שיהיה לכם המשך יום נעים. תודה רבה שצפיתם בנו. עד כאן, כל העם.